הגעתם ל-GI גיימינג, מה קורה? היום האתגר שלנו, כמו שהבטחנו לכם, לא אתגר הבצל, אבל אתגר הקולה. משהו יותר קשה בהמון. יש לנו מנטוס מנטה ויש לנו קולה. כל אחד שם לו 2 או 3 מנטוס בקולה, ואז צריכים להחזיק את זה יותר זמן בפה תוך כדי שזה מתפרץ. 2, בסדר? 2, מרחם עליו. איזה מעצבן הפוני הזה. לא משנה איזה תנועה אני עושה, הוא עדיין נשאר לי. עזוב אותו. אני אגזור אותו. טוב, כשהכל יהיה מוכן נחזור אליכם. אוקיי, אנחנו מוכנים. בואו נפתח את הקולה. 2, כפי שאתם רואים. שמעתם כמה אני תוסס? היי בן זונה! לא הכנסתי את המנטוס! לאט אתה צריך לפתוח את זה, אתה לא יודע, לאט. לא הכנסתי את המנטוס! לאט אתה צריך לפתוח את זה, יואו. יאללה, רגע, תן לי לפתוח! יואו. רגע, וואי, זה יהיה קשה. אני אומר 3, 4 ושמים ומכניסים לפה, אוקיי? 3, 2 ביחד, ליאור, תהיה מוכן. 3, 4 ו... סיימתי את הקולה. או, אני דומע. המנטוס נשאר לי ונתקע לי בגרון! וואו! מה יקרה לליאור המפסיד? מה יקרה לו? אוקיי, מה יקרה לליאור המפסיד? תראו בהמשך. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can. Damn! של ליאור הוא כואב, מצחיק וכואב. אז הנה העונש, שימו כתובית. הצעקה. אז תודה רבה שצפיתם. אנחנו עוד מעט עושים סרטון של שאלות ותשובות, אז תכתבו לנו בתגובות. וזהו, יאללה ביי.